שלום, שמי רון פיירמן, מאתר מוביליטי פריק. בסקירה הזאת הפעם אני אזכור את Windows Phone 7.5 שמותקן על ה-HTC HD2 שלי, הוותיק והטוב. בסקירה אזכור טיפה את המנשק משתמש, את החוויות שלי כמשתמש יומיומי. הסתובבתי מהמערכת הזאת סדר גודל של חודש, ואשתדל להראות לכם מה היתרונות שלה, מה החסרונות שלה, וטיפה הבדלים לעומת מתחרות אחרות שיש בשוק. כל זה כהכנה וציפייה ל-Windows 8 אשר אמור לצאת אוטוטו באוקטובר. תהנו. טוב, אז בואו נתחיל. מה שיש לנו כאן למעשה זה ה-HTC HD2 במארז יפה, אשר השתלתי עליו את המערכת הפעלה Windows Phone 7.5. המכשיר הזה, אחת הגדולות שלו, שהוא התחיל ב-Windows Mobile 6.5, ואחרי זה החבר'ה מ-XDA פשוט מאוד הצליחו להשתיל עליו את המערכת אנדרואיד, בין אם זה מקריאה מכרטיס זיכרון ובין אם זה NAND. והשלב הבא היה פשוט מאוד להתגלגל לווינדוס, ווינדוס פון 7.5, שגם עליו הם התקינו. הציפייה שלי, כמו אני משאר לעצמי מרבית מהמשתמשים, הוא לקבל גם את ווינדוס 8 על ה-HD2, לך שזה יבוא. מה שאתם רואים כאן למעשה זה ה-HD2, אשר מותקנת עליו ווינדוס פון 7.5. מסך פתיחה אשר נגלל, ולמעשה יש לנו שני מסכים עיקריים. מסך הראשי, שאליו אתם יכולים לראות את העריכים, את הטיילס, והמסך המשנה, שפה למעשה יש את כל התוכנות ואת כל האפשרויות אשר קיימות במכשיר, אשר הן מחולקות לפי ה-ABC שרץ כלפי מעלה. כל אחת מהתוכנות, אם וכאשר אנחנו רוצים שאשר היא תישב ותהיה לנו במסך הראשי, מה שפשוט מאוד עושים, אם נכנסים לתוכנית, לחיצה רצופה, ברקוד, פשוט מאוד יש פה pin to start, לחיצה על pin to start, והופ, התוכנה יושבת במסך הראשי. כרגע היא יושבת במקום התחתון, במידה ורוצים להעביר אותה לנקודה אחרת, פשוט מאוד עומדים על התוכנה וגוררים אותה לאן שרוצים, סוגרים ורוצים להזיז את זאת לפה, פשוט מאוד לחיצה רצופה ושחרור, מעבירה את הטייל, את האריח, למקום שלו. זה טיפה מעצבן כי צריך להתרגל לגלילות מאוד ארוכות. אני יודע שבווינדוס פון 8, הטור הריק הזה שלמעשה אנחנו מאבדים מהמיקום שלו בגלל הלחצן של המעבר בין שני המסכים מתבטל, ולמעשה פה נוצרת עוד עמודה, אז החלוקה היא הרבה יותר טובה והרבה יותר נרחבת. כמובן שהעריכים, כפי שאתם רואים, הם עריכים דינמיים, המתחלפים, אם זה אנשי הקשר שמתחלפים להם, ובין אם זה הלוח שנה שמתחלף, תמונות שמתחלפות וכל מיני עדכונים. לדוגמה, אם אנחנו נכנסים ל-Waze ויהיו עדכונים, העדכונים של Waze מופיעים באייקון קטן שמראה את מספר העדכונים. פה במקרה הזה הוא מראה לי עדכונים של הגעה לעבודה או ל-home או ל-work, אבל פשוט עוד לא הזנתי את הנתונים במועדפים. SMS'ים ומיילים מופיעים בעדכון מאוד גדול, במקרה הזה באוטלוק שלי יש מייל אחד שחסר, פייסבוק יש עדכון אחד, SMS'ים ווואטסאפים אין לי, אבל אם וכאשר הם יופיעו. כל התוכנות, ניתן להשיג היום המון תוכנות שיכולות לשבת על המסך הראשי, על הפרונט-דסק, שמראות לכם חיוויים על כל מיני דברים שונים. לדוגמה, פה זו תוכנה שהתקנתי של הבטריה. מה שהיא עושה היא פשוט מודמרה את מצב הסוללה, במקרה זה 23%. כשחוזרים אחורה, היא מראה בפרונט את מצב הסוללה. ניכנס טיפה לתוכו. בגלל שהמכשיר HTC HD2 למעשה הוא מכשיר פרוץ, מעבר למרקט פלייס, שוק האפליקציות, היישומים שאפשר לקנות מבית מייקרוסופט, הם הורידו עוד הרבה תוכנות שאתם יכולים דרכם להוריד יישומים, משחקים וכל העולה על רוחכם. במקרה הזה כרגע נכנסתי למרקט פלייס. המרקט פלייס בנוי בשיטה מאוד ברורה, עם מסך אשר ניתן להזיז שמאלה וימינה, כמו המון מהתוכנות. רוב התוכנות בנויות במנשק הזה. יש את הכותרת למעלה, תמונת רקע שזזה, ואתם יכולים לזוז ימינה ושמאלה לפי הבחירות שלכם. אם לדוגמה אני רוצה להיכנס לאפליקציות, אפליקיישן, נכנס, הוא מעלה, ובמקרה הזה אני רואה יש לי פייסבוק, ואני יכול, פייסבוק קופץ כי במקרה הוא יושב ראשון, אין לי מושג למה, אבל אם ניכנס לקטגוריות, אנחנו יכולים לבחור גיימס, להיכנס לקטגוריות של גיימס, גם כן משהו לבחירתם קופץ ראשון, כאשר אתם, אחר כך זה מחולק לפי סוגים, לאקסבוקס, חדשים,
ועוד כל מיני המלצות שלהם, שכמובן שאם ניכנס סתם לדוגמה למשחקים, לכל המשחקים, כל הסוגים, פה אתם יכולים לראות את כל המשחקים נגללים, חלקם בכסף, לדוגמה 3.99 המשחק הזה, וחלקם משחקים חינמים. במקרה ואנחנו בוחרים משחק שנייה לפני כן, גם פה המסך זז, כרגע אנחנו על טופ, ואחר כך אנחנו זזים לקטגוריות הפרי, קטגוריות הניו, אקסבוקס, וחוזרים חלילה. ואם לדוגמה אני לא רוצה לשנם, אני הולך לפרי, אנחנו פשוט בוחרים, משחק שנראה לנו נחמד, בדוגמה הזו דוגמה מיליונר, כנראה זה מי רוצה להיות מיליונר, קוראים את הדאטה מה שאתם רוצים מבחינת המשחק, ופשוט לוחצים על אינסטול. האינסטול מאוד פשוט, יחסית מהיר, זה תלוי באינטרנט, כרגע המכשיר לא יושב עם סימקארד בתוכו, הוא יושב על הווי-פיי, ומה שהוא עושה הוא מוריד. ואחר כך מפה הוא מעביר אותנו לתוך המשחקים. שאם נחזור למשחקים, חוזרים חזרה אחורה, למסך הראשי, כמה קליקים אחורה, ופשוט מאוד נלך לגיימס. אם נכנסים לגיימס, ההתקנות ישבו גם כבר שמה, ואם אתם רואים, הביליונר כרגע יורד, הוא מראה לכם את קצב ההתקדמות, שהוא יגמור, הוא פשוט מאוד יעבור ממצב דאוי למצב כהה, ויראה את שהמשחק מוכן. כשאני לקחתי את המכשיר הזה לאדם, שדבר ראשון בדקתי את האופציות של יישומים שאני רוצה לראות. אחד מהם זה הוואטסאפ, השני זה התוכנת ריצה אנדומונדו. פשוט מאוד נכנסים למרקט, מורידים, מתחברים, מזינים את המשתמש, והגרסה עובדת יפה, כמו כל הגרסאות שאנחנו מכירים. גם פה המסך זז ימינה ושמאלה, די מוכר ממנשקים אחרים. התוכנה Waze יושבת, תאמינו לא, אבל בחור בשם מאיר צבי עשה אמרה לתוכנת Waze. זה לא תוכנה שמורדת רסמית מהמרקטפלייס, זה תוכנה שהוא פשוט מאוד בנה מנשק שיושב על מנשק של Waze, וזה עובד נפלא. טיפה עם דילם, אבל עובד נפלא וישר מזהה, ואפשר לעבוד איתה כמו כל תוכנה. דבר נוסף שחיפשתי זה סורקי ברקודים, כי אני עובד איתם. מצאתי די הרבה סורקי ברקודים, התקנתי את אחד מהם שאני עובד איתם. אפליקציית לוח שנה, יש אפליקציה מובנית בפנים, שהיא מאוד נחמדה. וכמובן משחקים, שזה יותר הקטע של הילדים שלי מאשר אני. אחת הגדולות של ה-HD2, כמו שאמרתי, בגלל שהוא פרוץ, במידה ונכנסים ל-SMS'ים ורוצים להקליד, יש מקלדת מלאה בעברית שכותבת. אמנם ב-SMS'ים הוא כותב הפוך, אבל בסופו של דבר בשליחה הוא ישלח כמו שצריך. אתם יכולים לראות בהתכתבויות שהוא פשוט מאוד, הוא מראה את המלל כמו שצריך, וגם מי שמקבל את ההודעה מקבל אותה כמו שצריך. אבל שוב, היתרון היחידי, יש מקלדת בעברית, מה שאין במכשירים אחרים. מיילים, מיילים עובדים פה בצורה נפלאה וללא שום בעיות, פשוט מאוד נכנסים ל-Outlook, כל הרשימת מיילים מופיעים, כפי שאתם רואים, עם עברית מלאה, ואם ניכנס למייל בעברית, פשוט מאוד יש את הכל. בעברית בצורה מאוד מסודרת, כמובן שמיילים גם באנגלית מופיעים בצורה יפה ומסודרת, אין עם זה שום בעיה לעבוד איתה, עובד חלק ויפה. עוד אחת מהתוכנות שאני מחפש שאני מתחבר למכשיר הזה, זה הג'י-טוק. אני כמשתמש באנדרואיד רגיל לשוחח עם המון מהחברים שלי דרך הג'י-טוק, במקרה הזה פשוט פה האפליקציה שמצאתי היא ג'י-צ'אט, הג'י-צ'אט עובדת ממש במקביל לג'י-טוק, את אותו דבר. כפי שאתם רואים, כל האנשי קשר מוזנים, עברית מלאה, אין עם זה שום בעיה, אפשר להיכנס ואפשר לעבוד ולהתכתב בעברית מיושרת לימין ועובדת כמו שצריך. פייסבוק, איך אפשר בלי הפייסבוק היום? הפייסבוק עובד בסדר גמור, טיפה איתי, אין פה חדשה מסעירה, זה עדיין תוכנה מחורבנת כמו שבגרסתה באייפון ובאנדרואיד, אבל אין מה לעשות, עד שהם לא ישפרו אותה, לא ישועה לא תבוא. אבל התוכנה עובדת, עובדת יחסית נפלא, ניתן לה שנייה לעלות, כרגלה היא מתעכבת נורא, אבל זה לא בגלל המכשיר, זה בגלל התוכנה. עובדת, עברית מלאה, אפשר להגיב, אפשר לענות, אפשר לדפדף, הכל עובד כמו שצריך.
אחד מהדברים שמייקרוסופט מנסה לעשות, לדעתי פה מאוד להידמות לאפל, זה לנעול את המערכת, לעשות גן סגור, שלא יעשה בעיות למשתנים הסביבתיים. אחד מזה זה האפשרויות של יותר מדי התאמה אישית של המערכת, זה לא ניתן לעשות. אם ניכנס לסטינגס, ברינגטונס וצלצולים, אתם מושפעים אך ורק ממה שמופיע לכם ברשימה. אתם לא יכולים לקחת שיר של אדל ולהכניס אותו כרינגטון, רק מה שמובנה במכשיר. במידה וזה לא מובנה, פשוט מאוד אפשר להיכנס לתוכנות במרקט פלייס שמורידות צלצולים מסוימים, אבל עוד פעם, אתם כפופים למה שיש בתוכנה. נושא הניווט במכשיר, כמו שכבר אמרתי, אז ה-Waze, חביב הקהל, מותקן ועובד. אופציה נוספת שיש, זו אופציה כמובן, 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 זה ה-Google Maps, במקרה הזה זה נקרא G-Maps, זה אפליקציית המפות של גוגל, עובדת, עובדת די נפלא. פשוט לוקח לה שנייה אחת זמן להסתכן, אני לא יותר מדי עבדתי איתה, עבדתי עם ה-Waze. או אפשרות נוספת, שיש לנו מבחינת התוכנות של ניווט, יש אפליקציות מפות שיושבת במכשיר, נקרא Maps, זה בא מבית מייקרוסופט, גם כן תוכנה של מפות שעובדת במכשיר ועובדת די נחמד, ניתן לה שנייה לעלות. אבל עוד פעם, רוב השימוש שלי היה עם Waze, וה-Waze עבד בצורה מעולה. מוזיקה וסרטוני וידאו גם עובד במכשיר הזה יפה. הכל אמור להיות מסונכן דרך תוכנת הזון של מייקרוסופט. זאת היא התוכנה של זון של מייקרוסופט. מאוד מזכירה את האייטיון בסרבול שלה לטעמי. גם פה המסך זז ימינה ושמאלה. פשוט לא נכנסים לספרייה או לשמוע מוזיקה או לראות וידאו. במקרה הזה אני רוצה להדגים וידאו. יש לי פה סרטון מסוים, אבטאר, חי וקיים ועובד, עובד יפה, מנגן יפה, זה לא להאמין מה שה-HD2 הזה מסוגל לעשות. אם תרצו, בנוסף, לדוגמה, הופעה ב-High Definition, MKV, שהמכשיר פשוט מאוד יודע לאכול אותו, בלי שום בעיות ומנגן. לא צריך ממירים, לא צריך מקודדים, כלום, הכל עובד, ועובד יפה. החיסרון, עוד פעם, זה תוכנת הזון, שאתם חייבים לסנכרן הכל מולה. זה לא עובד בצורה עצמאית, מה שנקרא. די העתקה מאפל, לדעתי, ואני לא אהבתי בקטע הזה. חוץ מסרטונים, מוזיקה, פודקאסטים, במרקפלס אפשר להוריד סרטים. רוב הסיכויים זה סרטונים. ומבחינת רדיו, אני התקנתי פה, כמובן, היוטיוב יושב בפנים, וטיונין שאני חולה על התוכנה הזאת של תוכנת רדיו אינטרנט, עובד בקטע הזה, עובד נפלא. לסיכום, אני מאוד הייתי מבסוט להשתמש עם המערכת הזאת, היא קלה לשימוש, כפי שאתם שמים לב, הכל נועד לאצבע, לא צריך דברים. במקרה הזה פה, למרות שזה מותקן על ה-HD2, ולמרות שזה מערכת פרוצה, ולמרות שזה החלעה מסוימת, וה-HD2 הוא מכשיר שנחשב ישן היום, זה עובד נפלא. זה רץ, זה לא נתקע, המערכת לא נפלה לי אף פעם. יש פה המון דברים עם חשיבה חיובית וחשיבה נכונה מבחינת ממשק המשתמש. ביום יום עבדתי איתה, עובדת נפלא. עוד יש שיפורים שאפשר לעשות, אני טיפה הייתי משחרר אותה מכל הנעילות, אבל זה הרגלים רעים מאנדרואיד. אולי בגלל כל הנעילות האלה, זה מה שגורם לה להיות פשוט מאוד יציבה ונוחה. אני מאוד מצפה לגרסה הבאה, לגרסת 8 שתצא, ואני בטוח שאני אסתובב איתה. תודה רבה ולהתראות בסקירות הבאות.